אני אקריא איזה קטע קטן מהספר היקום ההולוגרפי של מייקל טלבוט, שיש אותו גם בעברית, שיצא ב-96. הוא אומר ככה: בסרט מלחמת הכוכבים מתחילה הרפתקתו של לוק סקייווקר, כשהוא מבחין בקרן אור נשלחת החוצה מתוך הרובוט R2D2 ויוצרת דימוי תלת ממדים ממוזער של הנסיכה ליה שקוראת למישהו בשם אובי וואן קנובי לעזור לה. כך מתחיל מסעו. ממש כמו בסרט, יותר ויותר מדענים מתחילים לסבור כי כל היקום הינו סוג של הולוגרמה, אשליה מרהיבת עין, אמיתי ממש כמו הנסיכה ליה בסרט. וישנן הרבה עדויות שמציעות שכל דבר ביקום, מפתיתי שלג, עצי אורן, כוכבים נופלים ועד אטומים מסתחררים, הם למעשה דימויי רפאים, השלכות ברמת מציאות מסוימת. וזה עדיין מעבר ליכולתנו לתפוס את מה שהופך אותם להיות מהויות מעבר למרחב ולזמן.